Shalom Aleja, Baruch Haba, Mara Victor. Shalom, Baruch Hamvarech. Tzaber ulai bekitzur nimratz, chelek mehatchum shata mitasek bo. Okay, ani professor באוניברסיטה העברית בירושלים, ותחום העיסוק שלי זה הספרות היהודית שאחרי התנ"ך. כלומר, כל מה שנתחבר בעם ישראל, הייתי אומר, מהמאה השנייה לפני הספירה, עד בערך התקופה המוסלמית, שזה המאה השישית, שביעית אחרי הספירה. מדובר פה ב-900 שנה שבהם עם ישראל בנה קומה מאוד חשובה בתרבות שלו אחרי התנ"ך. זה כולל גם משנה? משנה, תלמוד, סידור תפילה, זה כולל מדרשי אגדה, זה כולל תרגומים לתנ"ך, התנ"ך תורגם לארמית. כלומר, כל הספרות היהודית שנקראת ספרות חז"ל, הספרות של חכמינו זכרם לברכה, הספרות הרבנית, כפי שהיא גם נקראת, שהיא לדעתי אבן היסוד של מה שנקרא יהדות. זה לא התנ"ך, זה הספרות הזאת. אולי תסביר לנו למה אתה אומר שזה האבן היסוד ולא התנ"ך. אני יודע, אני אומר את זה ואנשים הרבה כועסים. אז בואו נזכור, אנחנו מדברים בינינו עברית, לא דיברנו עברית מקראית, לא אמרתי לך וילך, וישו, ויקום, דיברתי איתך בעברית של חז"ל. התיאולוגיה שלנו היום היא לא התיאולוגיה של התנ"ך, היא התיאולוגיה של המשנה והתלמוד. ההלכה שאנחנו חיים לפי היום, כל אחד בדרך שלו, היא לא ההלכה של התנ"ך, היא ההלכה של חז"ל. דוגמה מאוד קיצונית, לפי התנ"ך, אדם שייך לעם ישראל על פי האב, לא על פי האם. לכן יעקב, כל בנים של יעקב התחתנו עם נשים כנעניות. לכן יוסף מתחתן עם אישה מצריה. משה מתחתן עם אישה מדיינית. ובוא נזכור, אשתו המצריה של יוסף היא אמא של אפרים ומנשה, שני שבטים גדולים בעם ישראל. משה מתחתן עם אישה, אמרתי, מדיינית. שלמה המלך מתחתן עם אישה אמונית, והיא אמו של רחבעם, המלך שבא בעקבותיו. כלומר, בתנ"ך אין, ובועז מתחתן עם אישה מואבית, שזו רות. בתנ"ך אין שום בעיה להכניס לעם ישראל נשים זרות, והתינוק שנולד שייך לעם ישראל על פי האב. פתאום אתה מגיע לספרות המשנה והתלמוד, והתמונה היא 180 מעלות להפך. עכשיו ההלכה אומרת שיהודי, ככה ההלכה, הוא מי שנולד לאישה יהודיה, ללא כל קשר לאב. זה מה שאנחנו חיים. החיים של היהודים, ההלכה של היהודים, דיני שבת, דיני כשרות, כל דבר שעולה בדעתך הוא לא מקראי, הוא לא תנ"כי. אין בתנ"ך בית כנסת, אין בתנ"ך קדיש, אין בתנ"ך כל נדרי, אין בתנ"ך בר מצווה, אין בתנ"ך תלית. כל דבר שמישהו מגדיר אותו כיהודי, אם הוא מתחיל לחפש את השורשים, זה לא התנ"ך, זה ספרות חז"ל, שם התחיל הכל. היו חלק מהעם שלפעמים רצו כן לחיות כמו שכתוב בתנ"ך, כמו הקראים. הקראים נשארו בפינה, באמת נכון, דוגמה, הקראים זה קבוצה, עד היום יש בישראל בערך 10,000 כאנשים שהם קראים, שרצו לחיות לפי התנ"ך בלי לקבל את הפרשנות של חז"ל והתלמוד, אבל הם נשארו בשוליים. הקבוצה העיקרית, כל עם ישראל הלך בעקבות הפרשנות של התלמוד והמשנה. זאת אומרת, היהדות שלנו זה יהדות של חז"ל. היהדות שלנו לחלוטין יהדות של חז"ל. אם משה רבינו היה מגיע היום אלינו, או דוד המלך, או אפילו יהודה המכבי, שהוא עוד לפני חז"ל, מהמאה השנייה לפני הספירה, היה מגיע לפה, לא היה מבין מה אנחנו רוצים ממנו. הוא לא היה מתפלל תפילת שחרית, הוא לא היה מניח תפילין, לא היה מתעטף בטלית, הוא בכלל לא היה מבין שום דבר. כל היהדות שאנחנו מכירים אותה, איך שלא תגדיר יהדות, חוזרת לחז"ל ולא חוזרת לתנ"ך. לפעמים אנחנו שומעים שמה שחז"ל אומרים, על רוח הקודש אומרים. זאת אומרת, זה המילה של הקדוש ברוך הוא. מה אתם חושבים על זה? פה נגעת בשאלה מאוד מאוד, מי אומר את זה? מי אומר שחז"ל אומרים ברוח הקודש? חז"ל. ופה נכנסנו למעגל שאני לא יודע איך אפשר לשבור אותו. כל הסמכות של חז"ל ממה שחז"ל אומרים על עצמם. כלומר, אין לנו שום גורם חיצוני שבא ואומר על חז"ל, אלא חז"ל אומרים שהסמכות שלהם זה בת קול, רוח הקודש וכו' וכו', ועם ישראל קיבל עליו את הסמכות שלהם. וזה בשבילי הקריטריון הכי חשוב. עצם העובדה שעם ישראל, חוץ מהקראים שנדחו החוצה, עד המאה ה-18-19, עד התקופה של האמנציפציה ועד התקופה של החילוניות, עם ישראל קיבל עליו באופן כללי את התורה של חז"ל והמשנה והתלמוד וסידור התפילה וספר ההלכות של הרמב״ם למשל, או שולחן ערוך של רבי יוסף קארו,
הפכו להיות לספרים המרכזיים של עם ישראל, ואפילו הייתי אומר יותר מהתנ"ך. ואת התנ"ך התחילו לקרוא לפי העיניים של חז"ל. זה לא שהתנ"ך נשאר בצד, אבל קראו אותו עכשיו במשקפיים חדשות, קוראים אותו כעת לפי הקריאה של חז"ל. וחז"ל קוראים את התנ"ך אחרת ממה שקורא פרופסור להיסטוריה או פרופסור לארכיאולוגיה, יהודי או לא יהודי באוניברסיטאות היום. יש פה שתי תפיסות שונות לחלוטין. אז אנחנו צריכים להגיד שהתפיסה היהודית זה התפיסה של חז"ל. בכלל, יהדות, איפה יש יהדות בתנ"ך? על משה רבינו לא נאמר שהוא יהודי, על אברהם לא נאמר שהוא יהודי, על דוד. זה רק מרדכי. מרדכי היהודי. מרדכי זה סוף התנ"ך, זה התקופה הפרסית. אבל כל התקופה הקודמת מדובר פה על עברים. העם העברי, הבני ישראל, לא על יהודים. היהדות זה מוסד שעלה לשלטון או עלה לגדולה רק לאחר החורבן, ואפילו לא מיד אחרי החורבן, חורבן בית ראשון. במהלך ימי הבית השני צצה התופעה שנקראת יהדות, והיהדות שלנו היום, רפורמי, קונסרבטיבי, אורתודוקסי, אולטרודוקסי או חילוני. זה לא משנה. כל הזרמים ביהדות הם יהודים שחוזרים לחז"ל ולא לתנ"ך. אם כך, אפשר להיות שגם נשתנה עוד פעם, כמו שפעם השתנה הדרך? אתה יודע מה שכתוב בתלמוד, שהנבואה ניתנה לטיפשים. לשוטים. אני לא רוצה להתנבא, אבל מי שמסתכל אחורנית, צריך להודות, עברו 3,000 שנה מדוד המלך עד עכשיו. נעזוב את אברהם אבינו, נעזוב אדם הראשון. מדוד המלך עד עכשיו 3,000 שנה. כמעט כל דבר השתנה. כל דבר התהפך לפחות פעם אחת בתקופה הזאת. כך שאני חושב שלעתיד, בעוד 3,000 שנה, שוב דברים יכולים להשתנות. אבל אני לא רוצה אפילו לנסות לנחש. לא יודע לאן הולכת ההלכה, אני לא יודע לאן הולכת היהדות. אבל מי שמסתכל אחורנית, צריך להודות שהיא מאוד דינמית, מאוד מתפתחת, מאוד משתנית ומתרחבת להרבה מאוד אספקטים שאולי לא היו פעם, כמו יהודי חילוני. המושג יהודי חילוני לא היה בתקופה הקדומה. יהודי היה תמיד יהודי דתי. קיים מצוות כך או אחרת, אבל יהודי חילוני כתפיסת עולם גאה, אני יהודי חילוני, זה דבר חדש, אולי 200 שנה. זה ימשיך או לא ימשיך, אני לא יודע, נצפה ונראה. אחד מהיסודות של בלי זה נתן רכוש גדול לספרות שלנו, לספרות חז"ל, מה אתם חושבים על זה? כל הזמן אין הסכמות. הוויכוח, הדיון, השאלות, זה מה שהחזיק את היהדות חיה וקיימת. הספרות שלנו מלאה בוויכוחים, בפולמוסים, כמו שאתה אומר, בפלפולים. זה יכול להיות שמאי והלל, זה יכול להיות רבי יהושע ורבי אליעזר, רבי עקיבא ורבי ישמעאל, ואחר כך רבא ואביי, זה ימשיך כל הזמן, וזה החזיק את היהדות באופן פרדוקסלי, דווקא חי. לא הייתה דעה אחת מונוליטית, דעה אחת לדעתי זה היה מתייבש. מה שמחזיק את החיים ואת התסיסה ואת הערנות, זה דווקא העובדה שכל הזמן אנשים לא מסכימים זה עם זה ומתווכחים בכבוד, מתווכחים זה עם זה, בסוף גם מגיעים לאיזושהי החלטה והולכים הלאה. זה החיות של היהדות לפי הבנתי. עכשיו אנחנו מוצאים איזה סוג פלפול מותר וקשר ואיזה לא, לא? של איזה פלפול, איזה מחלוקת היא לשם שמיים או שלא לשם שמיים, כמו שכתוב באבות. אבל הגמרא גם אומרת שבית שמאי ובית הלל, אף על פי שהפליגו בדעות, התחתנו בנות של זו עם בנות של זו. בימינו יש לנו אולי את התסיסה ואת החיות היהודית של הפלפול, אבל לפעמים לא שלא מתחתנים, אפילו לא מדברים זה עם זה. או לא אוכלים אצל אחד השני בבית, לא שותים כוס תה. אתה צודק, אתה נוגע פה בנקודה לדעתי מאוד כואבת. אנחנו ממשיכים את הוויכוחים, אבל איבדנו את הכבוד שמאחורי הזכות שלך לחשוב אחרת ממני. אתה הזכרת, התלמוד אומר שבית הלל ובית שמאי נחלקו במאות דוגמאות, אבל קיבלו זה דעתו של זה, וגם כאשר החליטו שההלכה כבית הלל, בית שמאי קיבל עליו את ההכרעה שההלכה כבית הלל, למרות שבית שמאי חשב שהוא צודק. יש פה איזה דבר מאוד מרתק. אני יודע שאני צודק, אבל אני חי לפי ההחלטה, מה שקבע הרוב, והרוב קבע בשבילי אחרת. וזה עניין של הכבוד אל הדעה האחרת, הנכונות לשמוע דעה אחרת, ונכונות לחשוב שגם אחר אולי צודק, או לפחות מבחינתו הוא צודק, או לפחות מותר לי לכבד את זכותו לחשוב אחרת. זה קצת נעלם בתוך היהדות, אני חושב, בדורות האחרונים, מכל הכיוונים, הרפורמים מול האורתודוקסים, הנאו-אורתודוקסים מול האולטרה-אורתודוקסים, החילונים מול הדתיים, אתה נוגע בבעיה מאוד מאוד קשה, אבל אולי זה ייפטר יום אחד, אולי. ננסה, נעבוד. נעבוד. בינתיים, כל
גישה של המשנה והגמרא, כמה מדרשים, אולי זה לפרש את התורה. לפי מה שאמרת, כמו שהם מבינים את התורה. נכון. אבל לפעמים משתנים את הפשט של, של המקרא, של התנך כולו לגמרי, והם בונים בניין חדש. נכון, לחלוטין. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את הרעיון של חזה, וגם אמרת שזה משתנה 3,000, יש לנו את הרשות להמשיך ללמוד ולהמשיך להמציא פירושים חדשים? רשות, אנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו כל הזמן עושים את זה. רש"י במאה ה-11, הרמב"ן במאה ה-13, הרש"ר הירש במאה ה-19, כל הזמן אנשים קוראים מחדש את הטקסטים ומפרשים פירושים חדשים, וזה מה שמסכת אבות אמרה בצורה מפורשת, הפוך בה והפוך בה, דחולה בה, הכל בתוכה. מה שקרה ביהדות לא קרה באף דת אחרת, טקסט הפך להיות מרכז הדת. מרכז הדת היהודית הוא הספר. אנחנו עם הספר. הרב הוא זה שיודע לקרוא את הספר, הוא זה שיודע ללכת לספרייה. אם הולכים היום באיזו שאלה למישהו, הוא אומר, רגע, הוא הולך לספרייה שלו, או למחשב, לא חשוב. הולכים לספרים, והספרים נשענים על ספרים. אז השולחן ערוך יכול להישען על הרמב״ם, אבל הרמב״ם נשען על הגמרא, והגמרא על המשנה, והמשנה על התורה, כל הזמן מפרשים, ולפעמים באמת אתה צודק, הפכו מצד אל צד. התורה אומרת, לא תבשל גדי בחלב אמו, נכון? 3 פעמים? פשוטו, לא זה לא. תבשל, זה לבשל. לא לאפות, לא לצלות, לא ברבקיו, זה לבשל. אפילו לא לאכול. גדי זה גדי. לא לאכול, גדי זה גדי. גדי זה גדי. גדי זה לא תרנגולת, וגדי זה לא בופלו. וחלב אמו, זה חלב אמו, ולא חלב סבתא שלו. פשוטו, לא תבשל גדי בחלב אמו. לא נאמר שאסור לאכול, לא נאמר שאסור למכור. כתוב רק לא לבשל, זה פשוטו. כמו שאני מבין פשוטו, ואני מבין עברית, לא, תבשל, גדי, בחלב, אמו, כל מילה ברורה כאן. והנה, באו חז"ל, אחרי הרבה מאוד שנים של תורה שבעל פה, זה המשנה והתלמוד, ואומרים שלבשל זה לא רק לבשל, זה גם לבשל, זה גם לצלות, זה גם לאכול, זה גם למכור, זה הכל. וגדי זה לא רק גדי, גדי זה גם פרה וגם בופלו, ובהתחלה לא אוף. אתה יודע שבתלמוד עוד אתה יודע, בתלמוד עוד אכלו אנשים אוף עם חלב. כלומר, הם לא ראו עדיין את העוף, את התרנגולת, בתור בשר, כמו גדי. יותר מאוחר גם לא אכלו כבר תרנגולת עם חלב. והיום יש אנשים שלא אוכלים דגים עם חלב, כי הדגים זה נראה כמו בשר, שנראה כמו בשר. אז זה כל הזמן התפתחויות, ואני לא יודע מה הקדוש ברוך הוא למעלה חושב על העם שלו. הוא אמר, לא תבשל גדי בחלב אמו, ואנחנו הפכנו את זה ל... חצי מהחיים של היהודים, בשר וחלב ופרווה ו3 שעות ו6 שעות, כל העולם הגדול הזה, זה התפתחות. ועם ההתפתחות הזה, ועל הרעיון שצריכים לבדוק אם זה תורה מן השמיים, דברי חז"ל, איך אתם רואים, מה אתם חושבים על, על הגישה אל כל מצווה שכתובה בתורה ובחז"ל? אנחנו עושים את זה כדת? או כתרבות יהודי. כן, שאלה מאוד קשה. קודם כל, הרבה מאוד מצוות כבר לא מקיימים, בגלל הזמן שהשתנה, למשל, מצוות שמיטה. לפי התורה, בוא נזכיר למי שלא זוכר, פעם ב7 שנים לא צריך, לא עובדים את האדמה, ויובל, פעם ב-49 שנים, יש יובל שזה בכלל לא עובדים את האדמה, וכל העבדים משתחררים וכו' וכו'. הנה דוגמה של מצווה שלא מקיימים אותה. מצוות יובל לא מקיימים בכלל, מצוות שמיטה, מצוות שמיטה כמעט בארץ, רוב האנשים לא מקיימים גם בהקשר הדתי, כי אי אפשר בחברה המודרנית כל 7 שנים לא לעבוד את האדמה. אז אתה יודע, מוכרים את האדמה ללא יהודים. פרוסבול. ופרוסבול וכל העקרונות האלה. הנה דוגמה, איך הלל העז ליצור את הפרוסבול? התורה אומרת שבשנה השביעית כל ההלוואות בטלות. זה יפה בתקופה של התנ״ך, כי מה זה הלוואה בימי התנ״ך? שכן בא אליך הביתה, מבקש קצת גרעינים לזרוע בשדה, או כמה פסוס, כמה כסף לגמור את החודש. זה הלוואות קטנות. היום יש הלוואות של מיליונים, היום יש הלוואות של מיליארדים. אי אפשר לבטל את ההלוואות כל כמה שנים. אז הלל הזקן, כבר במאה הראשונה, סוף המאה הראשונה לפני הספירה, הרגיש בבעיה, והוא ביטל מצווה מהתורה. אמנם הוא לא אמר ביטלתי מצווה מהתורה, זה הנקודה. הוא לא אומר ביטלתי,
אלא מצא את הטכניקה שאפשר לעקוף את המצווה של התורה. באותה מידה התורה אומרת עין תחת עין, ואני מבין עברית. עין תחת עין, פירושו, הוצאת לי עין, אני אוציא לך עין. זה פשוטו. באו חזל ואמרו לו, פירשו, זה לא עין תחת עין, אלא הנזק של העין, משלמים את הנזק. זה שוב דוגמה שחזרו לתורה ופרשו אותה בצורה חדשה, וככה התקבל. ודוגמאות לכך אפשר להביא מכל הכיוונים, כמעט מכל ההלכות של התורה, כך קרה. אנחנו פרשת כי תצא, אנחנו קוראים השבוע על בן סורר ומורה, גמרא סנהדרין מבטלת אותו לחלוטין מהחלה. לא היה ולא יהיה ולא עתיד להיות, לא היה ולא נברא. אז למה זה כתוב בתנ"ך? למה זה כתוב? בשביל ללמוד. על בן סורר ומורה, גמרא סנהדרין מבטלת אותו לחלוטין מהחלה. לא היה ולא יהיה ולא עתיד להיות, לא היה ולא נברא. אז למה זה כתוב בתנ"ך? למה זה כתוב? בשביל ללמוד. הנה הנקודה החדשה. דרוש וקבל שכר. כל הסיפור על בן סורר ומורה, שזה לכאורה פשוטו של דבר הוא שאם הבן הוא לא מתנהג נכון ומזהירים אותו והוא ממשיך, מוציאים אותו להורג. וכל ישראל ישמעו ויראו. בא משנה סנהדרין, פרק שלם אומר, לא היה ולא יהיה. אז חוזרת השאלה למקומה. אז למה זה כתוב בתורה? בשביל ללמוד. ופה אנחנו נוגעים בנקודה מאוד חשובה, ביהדות בכלל. וזה הלימוד. הצורך ללמוד. האידיאל ביהדות זה תלמיד חכם. זה לא האדם העשיר, וזה לא האדם הגיבור, וזה לא האדם המפורסם, זה התלמיד חכם. זה שיודע, מי שלמד. היהדות מאוד מעריכה, או לפחות העריכה תמיד, את התלמיד חכם. שהוא יודע, הוא למד. ולכן כל הפרק על בן סורר ומורה, רק דבר אחד, תלמד אותו. תעסוק בו, תפרש אותו, תדון אותו, תרחיב אותו, תעסוק בו. אין שום משמעות מעשית, אבל הלימוד הוא העיקר של התופעה שנקראת יהדות. מאוד מעניין, מה שאתה מלמד אותנו, תלמיד חכם, עם הספר, הפוך בה והפוך בה, איך שדברי חז"ל לומדים ומנסים לפרש ולהבין, מגדילים את התורה ואת התנ"ך על ידי תרבות יהודית. אבל לפעמים האנשים שואלים, אבל אני לא דתי. מה אני אלמד, תלמוד, תנ"ך, אני לא דתי. אני יהודי. בדיוק. מה היית עונה לו? איך היית מקרב אותו ללימוד לספר כיהודי? אני הייתי מתחיל קודם כל קצת מההיסטוריה. הייתי מזכיר לו שבתנ"ך, יש שלוש דרכים שאלוהים ואדם יכולים להיות בקומוניקציה. דרך אחד זה הנביא. הנביא בא ואומר, כה אמר השם וכולי, וגם אנשים הלכו לנביאים כדי לשאול אותם שאלות, והנביאים חזרו עם תשובות. היהדות ביטלה את המוסד של הנבואה. אין יותר נביאים, ואם יבוא היום אדם ויגיד שאלוהים דיבר איתו, אז לא ייקחו אותו ברצינות גדולה מדי. אין נבואה. שתיים, בתנ"ך יש חלומות. יוסף חולם, פרעה חולם, יעקב חולם, נבוכדנצר חולם, יש חלומות. והם האמינו שהחלומות באים מבחוץ, מהאלוהים, כדי לומר לך מה יקרה, מה יעשה. גם את החלומות, היהדות ביטלה, ומה שחלומות הם שב ידבר. הוא אין לחלומות שום משמעות, חלומות זה בסך הכל מה שבא מתוך האדם, זה פרויד. ואחר כך היה עוד בגדים של הכהן. לכהן היה חושן ואיפות, בגדים, ועם הבגדים של הכהן אפשר היה לקבל תשובות מאלוהים. גם זה נעלם. אין יותר נבואות, אין משמעות לחלומות, אין בגדים של כהן. מה יש במקום? ספר. במקום זה עכשיו יש ספר, ואל הספר אנחנו הולכים. במקום הכהן, במקום החולם, במקום הנביא, יש לנו רב. אין בתנ"ך רבנים. תחפש בתנ"ך את המילה רב, אין רבנים. אני אומר משה רבינו, כולם אומרים משה רבינו. אין, בתנ"ך הוא לא משה רבינו. לשון חז"ל. לשון חז"ל, בשבילם הוא משה רבינו. ואז הספר הפך למרכז. הדת היהודית, התרבות היהודית, אני לא רואה פה הבדל. הם על הלימוד של הספר. מה זה הספר? זה התנ"ך וכל מה שבנו על התנ"ך, מהתקופה הקדומה ועד ימינו שלנו, בכל האספקטים. גם הזוהר, ספר הקבלה, הוא פירוש מיסטי לתנ"ך. הרמב״ם, ספר ההלכה, הוא פיתוח ההלכות של התנ"ך. התלמוד, שהספר הכי מרתק בתרבות שלנו, יותר מרתק מכל דבר אחר, הוא ספר שצריך ללמוד אותו, והשאלה אם אתה דתי או לא דתי, לא רלוונטי. אם אתה יהודי, זו הנקודה, אתה צריך להכיר את המסורת שלך, אתה צריך ללמוד אותה. בלי ללמוד, אתה צף על המים כמו עלה נידף. זו התשובה שלי.
זה שאתה לא דתי לא מעניין אותי בכלל. ללמוד לא צריך להיות אדם דתי. עד רבה. אם אתה יהודי, אתה חייב ללמוד. זה בשבילי אקסיומה ברורה לחלוטין. עכשיו שאתם נביא לשולחן גם את פרויד, ואתה... גם שהתחום שלך זה בספרות הקלאסית, כמו שאמרת, אבל גם אתה פונה לרב יוסף קארו, ראשי, קצת יותר מודרני. מה עם היהודים האלו, החכמים האדירים, כמו בפילוסופיה, ספינוזה או קאמה, באמת יש הרבה יהודים, אפילו לוינס שכותב פירושים על התלמוד במפורש, בימינו היום באוניברסיטות בעולם יושבים ולומדים את התלמוד וכותבים על זה, אבל לא במסגרת השחור, חרדי, דתי, באישי ובוחר. נקבל את זה כתורה, זה גם תורה, זה פשחה מחזל. תראה, לוינס, או הרמן כהן, או מרטין בובר, או רוזנצוויג, כל אלה כותבים כיהודים. פרויד לא תמיד כותב כיהודי. פה ושם פרויד גם כותב כיהודי, כן? לא צריכים אוטומטית כל דבר. גם איינשטיין, לא כל דבר שאיינשטיין כתב, למרות שהיהודי הוא כתיבה יהודית. זה בסדר. אני חושב שכן, ודאי, לוינס, הפירושים שלו לתלמוד, הם מרתקים מאוד, בתנאי שאתה יודע שלפני לוינס היה גם הגרון מווילנה, ולפני זה היה מהר"ל מפראג, ולפני זה היה הרמב"ן, ולפני זה היה הרש"י, ורק אחרי רב סעדיה גאון, אני הולך בהיסטוריה האחורנית, והיו המוראים, והיו התנאים, ברור, הם חלק מהפירמידה. אני לא הייתי יוצר את הפירמידה הזאת, בשום פנים ואופן לא. גם מה שנכתב היום, גם על ידי אנשים שנגדיר אותם כלא דתיים, אם זה נכתב בתוך המסגרת הכללית של היהדות, לכן ראיתי פה פירמידה שגדילה. אתה מבין? זה לא עמוד מונוליטי שנשאר באותו גודל. זה מתרחב והולך. בימי הביניים זה הלך לפילוסופיה, יהודה הלוי, הכוזרי למשל שלו, זה הלך למיסטיקה כמו ספר הזוהר, זה הלך לכיוונים אחרים. אין לי שום בעיה עם לוינס. אני קורא לוינס, לא תמיד מבין, אבל זה כבר בעיה אחרת, זה בעיה שלי. אבל ודאי, זה חלק מהתרבות היהודית. שואלים מה ספינוזה. מה עם ספינוזה? אז האמת היא... דרידה, הייתי מביאה. דרידה. דרידה יותר נוח לי, כי אני קראתי יותר דרידה מאשר ספינוזה, אוקיי? דרידה, שהוא פילוסוף צרפתי שנפטר לפני לא הרבה מאוד שנים, הוא, קודם כל, שמו לא היה דרידה. אנחנו קוראים לו ז'אק דרידה, שמו היה יעקב דרעי. בוא נתחיל מזה. והוא היה יהודי, צפון אפריקאי, שלמד הרבה מאוד בישיבות שלו, בילדותו שם במרוקו. אחר כך הוא הצליח להבין שבעצם כל גישה לטקסט זה הגישה היהודית אל טקסט. כלומר, הגישה היהודית אומרת לטקסט, אני אגיד לך מה אתה אומר. לא הטקסט מדבר, אני מדבר לתוך הטקסט. טקסט אומר אלף דברים לאלף אנשים שונים. זה נכון לגבי התנ"ך, זה נכון לגבי הזוהר, אומר דרידה, זה גם נכון לגבי מולייר או לגבי בורחס או לגבי העיתון של היום. מה אני אתן תלמידים שלי דוגמה? פעמון. אתה לוקח פעמון, פעמון הוא שקט, לא עושה צליל. אתה נותן לו מכה לפעמון, הוא עושה מצלצל, נכון? עכשיו, אתה יכול לתת מכה לפעמון, מכה חזקה, מכה חלשה. אתה יכול לתת מכה עם ברזל ומכה עם עץ. אתה יכול מכה מבפנים ומבחוץ. מכה למעלה, מכה למטה. אותו פעמון יכול לתת אלף צלילים לאלף אנשים שונים. אבל הפעמון לא משתנה. מה משתנה? משתנה מי שמכה בו. הקורא משתנה. ואנחנו כל הזמן קוראים. דרידה קורא, ולוינס קורא, ואני קורא, ומהר"ל מפראג, ואני כמובן לא משווה את עצמי אליהם, כולם קוראים את אותו טקסט, ובכל זאת מוצאים פה הרבה מאוד דברים שונים, וזה החובה שלנו לחזור ולהרביץ בפעמון, שזה התרבות שלנו, ולתת לה לצלצל באוזניים שלנו, ולהבין שאני מרביץ ככה, ואתה מרביץ כך, ושנינו מוצאים משהו מאותו פעמון. הפוך בה והפוך בה, דחול הבא. הכל שם, גם ספינוזה. גם ספינוזה, מבחינה דתית אפילו ספינוזה שם, כי אם אלוהים לא היה רוצה, לא היה ספינוזה. אוקיי? מבחינה דתית אני אומר לך. ולפי הפירמידה הזאת, שאתה אומר שזה התרבות והספרים שלנו, והמסורת וכל החוכמה היהודית, נגיד, בספרים, אפשר לחתוך אותה, להתחיל מההתחלה. אני אוהב ללמוד תלמוד, אבל תנ"ך אני לא קראתי בחיים. אפשר? אתה רוצה אישור ממני? התשובה היא כן. אם זה נכון, אני לא בטוח. כלומר, שוודאי שאפשר. מי אני, מה אומר למישהו לא?
חוץ מזה, אף אדם לא יכול לקרוא את כל הפירמידה, זה ברור. לעולם לא נספיק לקרוא את כל מאות אלפי הספרים שנכתבו. אפשר להיכנס באמצע. אז אם אתה רוצה לקרוא לימוד אמיתי, אמיתי, אתה חייב ללכת מלמטה למעלה, להתחיל מלמטה ולראות איך הדברים נבנים. אפשר רק לקרוא תלמוד, אפשר לקרוא רק רמב״ם, אפשר לקרוא רק זוהר. בתור איש אקדמיה, זה נראה לי לא נכון. אתה צריך לראות איך הדברים נבנו. וכמובן לא לשכוח, כל דבר צריך לקרוא עם ההיסטוריה שלו, עם הרקע ההיסטורי שלו, עם החברה הכללית. יהודים אף פעם לא עבדו לבד, הם תמיד חלק מהחברה המוסלמית, מהחברה הנוצרית. צריך להכיר גם, אין מה לעשות, צריך להכיר גם את הקוראן, כדי להבין מה קורה אצל היהודים בארצות האסלאם. צריך להכיר את הספרות הנוצרית, כדי להבין מה קורה ליהודים בארצות הנוצריות. יש הרבה מאוד מה ללמוד, ולימוד, שלדעתי התענוג הגדול ביותר האולטימטיבי, לימוד זו הדרך שבה אתה יכול להיות בעל בית בתרבות שלך, בתרבות היהודית. השאלה של מצוות ודת לגמרי שייכת בנפרד, נפרדת. יש לי כמה חברים, לא שומרים אף מצווה, אבל הם יודעים, והם יהודים לא פחות טובים ממני. הם אולי לא יהודים דתיים, אבל הם יהודים לא פחות טובים ממני, והם יהודים לא פחות ממני, לפעמים אפילו יותר ממני, כי הם למדו. הלימוד זה הנקודה העיקרית שאני רוצה להדגיש גם בהרצאות שלי כאן בארגנטינה וגם במקומות שאני מלמד במקומות אחרים. כבר לימדתי ב-20 וכמה ארצות בעולם, אני תמיד חוזר לנקודה הזאת, באנו לעולם כדי ללמוד, זה המטרה. זה שאלה אקזיסטנציאליסטית, מה אני עושה בעולם הזה? בסדר? נולדתי בעל כורחי, נכון? מסכת אבות. בעל כורחי אתה בא, בעל כורחך אתה בא. ואני אצא מהעולם יום אחד בעל כורחי, מה אני עושה באמצע? מה אנחנו עושים בין הרגע הזה לרגע הזה? אוקיי, מה המשמעות של חיים? ואני אומר, לעשות טוב, לעשות טוב לאחרים, לעשות טוב לעצמך, לנצל את השכל. בתפילה אנחנו אומרים, אתה חונן לאדם דעת. אדם קיבל יותר חוכמה מבעלי החיים. מה ההבדל ביני לבין ברווז או לבין כלב? ההבדל הוא שאני יותר אינטליגנטי, אני מקווה, ושיש לי יותר יכולות של שימוש בחוכמה שניתנה לי. אדם בא לעולם בשביל, כן, לעשות את זה, ללמוד, ללמוד, ללמוד. מעניין. מעניין גם הפרט הזה שאתה מביא לנו, שצריכים ללמוד את הרקע ההיסטורי, מה שקורה מסביב. יש הרבה דברים שאנחנו עושים, דברים בשבילנו מאוד יהודים שבאו מבחוץ? בוודאי. למשל, הקדיש. אני חושב שאחד הסמלים הברורים של להיות יהודי זה להגיד קדיש. אדם נפטר, בלוויה אומרים קדיש, אחר כך יש לו יום זיכרון, מה שנקרא בגרמנית, בגרמנית, יורצייט, מילה גרמנית, הולכים להגיד קדיש, ביום הזיכרון במדינת ישראל אומרים קדיש, אני מניח שגם בארגנטינה, בעצרות יהודיות של זיכרון אומרים קדיש. מאיפה המנהג לומר קדיש על מתים? זו שאלה שאדם אינטליגנטי צריך לשאול. כלומר, לא רק שאתה אומר קדיש, אלא רגע, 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 למה? האם דוד המלך אמר קדיש על ישי? האם אברהם אבינו אמר קדיש על אבא שלו תרח? האם רבי עקיבא אמר קדיש על אבא שלו שקראו לו יוסף? לא, על אף אחד מהם לא נאמר שאמרו קדיש. האם הרמב״ם אמר קדיש על אבא שלו? התשובה היא לא. הרמב״ם עוד במאה ה-12, הרמב״ם לא מכיר את הקדיש. והוא כתב הרי סידור, יש לנו סידור של הרמב״ם. בכל הסידור של הרמב״ם אין אף פעם קדיש שאומרים לזכר מתים. יש קדיש אחר, קדיש דרבנן, אבל לא קדיש לזכר, קדיש יתום. לא מופיע אצל הרמב״ם, והרמב״ם זה כבר מאה ה-12, זה פה מאחורי הגב שלנו. אז השאלה היא, מתי בא לעולם הקדיש הזה שאומרים יתומים ואומרים על מתים וכו' וכו'. זה השפעה של העולם הנוצרי. אין לי זמן להרחיב כאן, לא ניתן הרצאה שלמה. זו דוגמה קלאסית. להדליק נרות זיכרון זה לא יהודי. לזכור יום זיכרון זה לא יהודי. מתי מת רבי עקיבא? מתי מת רבי יוחנן? מה התאריך הפטירה של רב סעדיה גאון? אף פעם היהדות לא שמרה תאריכי פטירה. לא עניין אותה תאריכי פטירה. הנוצרים תמיד חשבו את היום, היום יום של אוגוסטינוס, היום יום של סילבסטר, היום יום של כל יום יש תאריך. היהדות האשכנזית באשכנז, גרמניה, שגרה בסביבה נוצרית, למדה מהם לזכור ימי זיכרון, לכן עד היום אומרים יארצייט, גם בספרדית אומרים יארצייט, לא, יום זיכרון, לא. אנשי אשכנז אומרים יארצייט. יארצייט, זה לא עברית, וזה לא, זה גרמנית. בהשפעת הסביבה הגרמנית, אפילו בישראל היהודים הספרדים אומרים יארצייט.
כי הם למדו את זה מהאשכנזים, הם לא הכירו יארצייט. אין דבר כזה בתרבות של יהודי המזרח, התרבות הקלאסית. למדו לזכור את היארצייט, לדליק נר זיכרון, כמו שבכנסייה מדליקים נרות. לא היה ביהדות עד זמן מסוים. ודוגמה קטנה, ואפשר להביא הרבה מאוד דוגמאות, איך היהדות תמיד הייתה חלק מהסביבה שלה, היא תרמה המון לסביבה, אבל היא גם ספגה מן הסביבה, לכן לימוד אקדמי, ואני בא מהאקדמיה, אני לא רב, אני פרופסור, לימוד האקדמי דורש להכיר את ההיסטוריה, את הגיאוגרפיה, ללמוד שפות. אתה לא יכול להבין את היהדות, את החסידות בפולין, בלי לדעת פולנית. אתה לא יכול. ואתה לא יכול להבין את הרמב״ם בלי לדעת ערבית, כי הוא גר בחברה ערבית, ואתה לא יכול להבין תלמוד בלי לדעת ארמית, למשל. אתה צריך ללמוד את השפות, היהודים דיברו, להכיר את ההיסטוריה, ורק אז אתה באמת מבין את כל העושר האדיר שהתרבות היהודית מכילה בתוכה. מאוד מאוד מעניין. היינו יכולים לעבור הרבה שעות, אבל בשביל להתחיל לסגור, בוא נראה אם יכולים קצת לקצר ומה אתם חושבים על זה. אולי יבוא היום משה רבינו ורבי עקיבא ולא יכירו מה אנחנו עושים כיהודים, אבל אם יראו שאנחנו מפלפלים בכבוד, הם ירגישו בבית. זה הסיפור הידוע, מאוד מאוד ידוע בתלמוד הבבלי, אולי אחד המפורסמים על משה רבינו שבא לבית המדרש של רבי עקיבא, נכון? תלמוד בבלי מנחות. הוא בא לבית המדרש של רבי עקיבא, והוא לא הבין שום דבר. תראה, משה רבינו יושב בבית המדרש בשורה האחרונה, רבי עקיבא מדבר, והוא לא מבין מה הוא מדבר. כי בינתיים עברו 2,000 שנה כמעט. ואז אחד התלמידים שואל את רבי עקיבא, רבי, מניין לך? הוא אומר, הלכה למשה מסיני. זה משה הבין. אז הוא אומר, עוד זוכרים אותי. זוכרים את משה, זוכרים את סיני. הוא כבר לא מבין מה קורה כלום. אז אני חושב שנעשה כך, אם משה רבינו מגיע היום, או רבי עקיבא, או אפילו, או אפילו הרמב״ם, או אפילו, הגאון מווילנה, רק לפני 250 שנה, היה מגיע לכאן, לא היה מבין הרבה דברים. אבל היה רואה שמתייחסים זה לזה בצורה מכובדת ולומדים, הוא היה מצטרף ללימוד. יושב משה רבנו, לומד דף תלמוד. היה יושב הרמב״ם ולומד איתנו את המהר"ל מפראג, שהיה אחריו. אני חושב שלימוד, כולם היו מסכימים שזה הדבר העיקרי. הרי התורה מדגישה כל הזמן, ושיננתם לבניך ודיברת בעם, כן, העניין של הלימוד וללימוד וללימוד וללימוד, והשינון והשינון, מבחינה זו לא היה הבדל בין משה, רבי עקיבא, וכל האחרים בעקבותיו. אז אנחנו ממשיכים כבר למעלה מ3,000 שנה, ושיננתם ללמוד, ולהמשיך ללמוד, וויכוח, שזה צורה יהודיה, בכבוד, שאמרת שחסר לנו, עם הרבה דברים שאנחנו עושים, בונים אותנו כזהות יהודי, כתרבות יהודית, שלפעמים לא כולם באו מהתורה, ולא כולם יש להם כל כך הרבה אלפי שנה, ואולי יבואו אחרים או לא? ודאי, אין לי ספק שיבואו אחרים, אני לא יודע מה, יבואו אחרים. היהדות תצטרך להתלבט עם האינטרנט, היא כבר היום עוסקת בבעיה של, בעיות של אתיקה, בריאות וכו'. יום אחד תהיה לה ביהדות, תעסוק בבעיה של נישואים בין בני אותם מינים, בעיות של אימוץ, בעיות של הפריה חוץ גופית, כן, תרומת זרע וכו'. אין ברירה, היהדות תצטרך להתפתח, היא תתפתח. אני לא יודע לאיזה כיוון. אבל תמיד היהדות התפתחה והיא תתפתח, אולי לא מספיק מהר. יש הרגשה לפעמים שהיהדות היא קפואה, זה לא נכון. היא רצה קדימה כל הזמן, אבל המציאות רצה כל כך מהר, שהיהדות לא מספיקה להשיג אותה. אני בטוח שהיא תתפתח ותתקדם, ואם יקליטו את ההרצאה הזאת בעוד 3,000 שנה, אז יגידו שמשה רבינו ורבי עקיבא וזה, ואביגדור שנען, הלוואי והזכירו אותי, יבוא היום, לא יבינו מה קורה מסביב. וזה מה שיקרה בוודאי בבוא העת. אם אנחנו חושבים ככה, אז אנחנו מאוד מקווים שרוב העם היהודי, האלו שמזדהים כיהודים, יבואו וילמדו וגם ינהגו בעיקר, ינהגו בכבוד זה לזה. אבל יש חלק מהעם שלפעמים אומרים, לא, צריכים להיות קבועים. מה שאנחנו עושים בא ממשה רבנו, מהר סיני, ולא יכולים לזוז ימין ושמאל פסיעה אחת. לנשים אני אומר, לבריאות, זה מה שאתה חושב, זכותך לחשוב כך. אני לא חושב שזה נכון, אבל דיברנו על ויכוח בכבוד. אני יכול להבין אנשים, נקרא להם פונדמנטליסטים ברגע זה, וזה לא מילת גנאי, שחושבים שהכל משה מסיני, ורק דרך אחת ישנה, ורק הדרך שלהם נכונה. אני מכבד את זכותם לחשוב כך, אני דורש מהם לחשוב שאני גם חושב אחרת. אני יהודי דתי, מודרני, ציוני, אני כן לוחץ יד לאישה,
יש כאלה שלא לוחצים יד לאישה, דבר קטן, אבל זה דוגמה קלאסית. אני חושב אחרת על, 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 על מקומה של הציונות וחשיבות של הציונות וחשיבות מדינת ישראל. אני מתפלל בשביל מדינת ישראל. הרבה אנשים לא מתפללים בשביל מדינת ישראל. כלומר, יש הבדלים. כמו שאני מכבד אותך, אני מבקש שתכבד אותי. זה מה שאני מבקש, לא יותר מזה. אל תלך כמוני בדרך שלי, תכבד אותי. ושנוכל לשבת ביחד עם בלת גמור, עם דף גמרא. וללמוד יחד. וללמוד יחד. תודה רבה לכם, שיהיה לכם נוח בארגנטינה, המדינה שלנו. בשבילנו כבוד רב שאתה פה, ואנחנו נהנים מהשיעורים, ומנסים גם ללמוד וללמד, וגם לגדול בזהות שלנו, ביהדות ובפרקטיקות שלנו. אז שיהיה לך בהצלחה בשיעורים שעוד חסרים, ותודה רבה. תודה רבה, אני מאוד נהנה להיות כאן.